היי, מה קורה? אנחנו נתקשר עוד דקה? כן, בטח. שלום. מה קורה, אחי? לכל אמן יש באלבום שיר אחד שפחות עובד. וכאילו, הייתי בטוח שזה יהיה השיר. השיר הזה, כשהוא יצא, אנחנו היינו בחרדות. לא ידעתי איך הקהל יאכל אותו. שם בהרים שמעל הכפר שלנו, יש שם גן של שושנים. איך התחלת ליצור מוזיקה? היה לי אולפן הקלטות בבית של ההורים שלי. בקומה למעלה הייתי מביא לשם כל מיני לקוחות, הייתי עושה להם הקלטות של בר מצוות, קאברים, דרשות, הייתי מקליט את עצמי לקאברים שהייתי עושה. בבוקר הייתי עובד בחנות הפלאפונים, ואיך שהייתי מסיים את המשמרת בקטע כזה, הייתי טס הביתה, כי שם היו מחכים לי לקוחות. אם לא היית מוזיקאי, מה היית עושה? אולי הייתי ממשיך לעבוד בחנות הפלאפונים שעבדתי בה לפני שרציתי את השיר הראשון שלי. איך עושים את זה שאני שם מדבקה בלי בועות? קודם כל אתה צריך לנגב את המסך שיהיה חלק, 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 חלק. אתה צריך להוציא חצי מהמדבקה של הזכוכית החדשה שאתה מניח עליו. אחרי שמקמת אתה תולש את החצי שלה בזהירות ומדביק את המסך וזה יושב לך חלק. How to replace screen protector. ביי, אלון חסון. אמרתי לעצמי, בואו נכתוב שיר קצבי כזה, עם סוג שבדרך כלל לא רגילים לשמוע. את הסיפור שלנו לקחתי בחורה, בת 24, שעברה ממש עכשיו למרכז בחיית חיי הלילה. זה הולך ככה. מתי כתבת את אין יותר מועדונים? לפני באזור שלוש שנים כזה, שנתיים, משהו כזה. היה לי קשה לפצח את השיר הזה, בעיקר בגלל המורכבות בטקסט ובסיפור עצמו. כשלקחתי את השיר לסתיו, פיצחנו את השיר. הם עבדו על לסיים את האלבום שלו, הוא התקשר אליי ואמר לי, תשמע, אנחנו חייבים לעשות לפחות שיר אחד באלבום, אבל זה צריך לקרות ממש ממש מהר. זה השאיר לנו איזה 5 ימים בסך הכל, להתחיל ולסיים, כולל הכל. הוא השמיע לי בעצם סקיצה של אין יותר מועדונים בגרסה שלו, כאילו. ומה הגילית שלא תמיד בושים, עוצרות זהב וכסף, למקום מלא בסוחרים. הרגשנו שאין פזמון, ובפזמון רצינו שיהיה משהו שהוא יהיה חזק. זה יהיה חזק באווירה ויראלית. אנשים רוצים לשיר את זה, הם רוצים לשתף את זה. אז אמרת לו, תקשיב אחי, בוא נזרוק משפט הכי רגיל שיכול להיות, הכי לא חושב, הכי לא זה, משהו שאנשים יוכלו כזה, אתה יודע, לזכור. מה כאילו רוב האנשים רוצות? תמצא את המישהו הזה שיגיד לה שמאמי, בואי, אין יותר מועדון. שנייה רגע אחי. שומע, אני ברעיון בגלגלצ. ננסה להפוך את ה... אופה. את אומרת נגמרו המשחקים, התור הזה תקמה לבגדים ושבה להורים. ברגע שאני התחלתי לשים לזה קצב, אני הרגשתי שיהיה יותר מגניב, אם ייכנס לשירה טיפה יותר גרוב, כאילו שזה לא יהיה, את אומרת נגמרו המשחקים, את אומרת נגמרו המשחקים, נמסו עלייך כל החיים, זה כאילו, זה נקרא סווינג. שרתי עם חיוך פתאום, אתה מבין, השירה הפכה להיות יותר, יותר משוחררת, יותר שמחה, יותר זה, אולי זה מה שגם גרם לאנשים להתחבר. אין יותר מועדונים. גורם לך ליד. היה לך וידאו בראש של האנשים עושים עם היד ככה? לגמרי. אתה יכול להשמיע בכלל, להראות לנו את כל הביט, איך יצרת את זה? כאילו כזה... בהתחלה התחלתי מקיק וסנר. ועל הקיק והסנר האלה הוספתי הרמוניה. אחר כך בא איזשהו בס שנותן כל פעם על הוואנים. עכשיו, בשביל טיפה להתחשב בעדן, אמרתי שאני חייב שזה לא יהיה פה 100% באמריקה. אז הבאתי קלידים כאלה אוריינטליים, שעמי בן אבו, האח המוכשר שלי ניגן. הכינורות האלה, בעצם אחר כך הם הלכו וליוו את כל השיר, כינורות ועוד וגיטרות גם של שימון יחיה, והחליל של אייל סלע שניגן אותו. הקטע של השיר הזה זה שהוא גם, הוא מאוד ריק, מיחסית קצת דברים שעובדים ביחד, יש לך כבר איזשהו משהו שהוא מרקיד אותך. מה חילוקי הדעות שהיו ביניכם? אחרי הפתמון הוא שם חליל. ואז אני כאילו אמרתי, מה הקשר לחליל הזה? אלן הרגיש שזה כאילו יותר מדי, ושזה אולי מוציא את הפוקוס, ואני שכנעתי אותו על החיים שלי. ואז הוא עושה לי, אחי, תעזוב, טנס זה מגניב, זה רגע שיכולו באמת לרקוד בזה, אז אמרתי לו, יאללה, נזרום, אז זרמנו. שאלה. כן. הקטע הזה.
מה זה? מאמין ששיר כשהוא מתחיל, אתה רוצה שהוא יתפוס אותך בפנים ישר. זה רעיון שלי, כאילו, מה שאתה כזה, תגיד, מה אתה אומר שנעשה פה? ואז כאילו, אתה יודע, אנשים שואלים אותי כל הזמן באינסטגרם ובאופן כללי, תגיד, זה גיטרה חשמלית? כי זה מוזר, זה נשמע כמו גיטרה חשמלית, זה נשמע כמוך. אז כאילו אני אומר להם שזה אני, יש כאלה שאני גם אומר להם שזה גיטרה חשמלית, תלוי מה זורם לי באותו זמן. כששמעת את השיר פעם ראשונה, מה חשבת? היה לך חשש? כאילו, בוא נגיד שכאלה שהיו רגילים לשמוע מעדן חסון רק ים תיכונית, לא יקלו את זה בדיוק, לא, כאילו, מה זה הקצב הזה שהוא קצת שונה ממה שאנחנו רגילים? איפה הסיסולים ה... אין אותם פתאום, ולהוציא שיר כמו אין יותר מועדונים, זה חד משמעית לא להישאר באזור הנוחות שלי. חשבתי, ועד שהגעתי למצב ש... פאק איט, אני מוציא אותו, וכאילו, מה שיקרה יקרה. ואז פתאום אני רואה שהוא גדל בקנה מידה ששונה משאר השירים שלי, פתאום הקצב הצפיות עולה, פתאום אני רואה ממים בפייסבוק. אין יותר מועדונים. זה שיר שהסיפור של ההצלחה שלו הוא סיפור שמלמד אותך על הצד השני של המטבע, בו אתה עושה דברים מתוך זרימה. אם היה לנו עוד טיפה זמן לעבוד על השיר, אז היינו מגיעים לכל מיני מסקנות שהיינו בחרים טוב, אולי זה פחות טוב, אולי... לא היה את הזמן הזה, אחי. השיר מוכן, שחררנו אותו, ונגעת נסעת. אין יותר פה מטוסים!